אבל עוד קודם אנחנו עם הקרב על המים שלנו. כפי שהבטחנו לכם כבר לפני 4 שנים, אנחנו לא מתכוונים לוותר ולהניח לאחת העוולות הכי גדולות שיש במדינת ישראל. לא ניתן לעוולה הזאת להמשיך להתקיים. אז ביום ראשון יערך דיון מכריע בנושא בכנסת. זמן טוב להמשיך ולחשוף את מה שקורה בשטח. דרור אהרון, ראש מועצה מקומית גן יבנה, ערב טוב. ערב טוב, סיוון. לך ולצופים. אז אתה מכיר היטב, אפשר לומר, את תלאות תאגידי המים. ספר לנו מה אתה חווה. תאגידי המים הפכו להיות גוף בזבזני שפוגע בתושבים במקום לתת להם שירות. אתם יכולים פה דוגמה מרחוב שהיה צריך לגמר בחודשיים על פי טענתה, משך פה כבר חצי שנה, וגם העבודות שנעשות זה עבודות מסכנות חיים. אם נסתכל פה מסביב נוכל לראות שהעבודות הן פשוט קטסטרופה. לא רק שנעשות פה עבודות בצורה רשלנית, אלא גם עבודות שבעצם לא מסתיימות, ויותר חמור, קו בזק שהיה צריך להיות מונח בפנים, באים ואומרים, לא מוכנים לעשות אותו. אבל זה עוד רגע, בעיה, אבל בוא נאמר שניתן... רגע, אבל אמרו לנו שהתאגידים משפרים את התשתיות, שהעיריות הזניחו שנים תשתיות והתאגידים מסדרים את זה. כל מה שנאמר פשוט לא תואם את המציאות. התאגידי המים, ואני יכול לומר את זה בצורה הכי ברורה, הפכו להיות גוף שפוגע באזרח במקום לתת שירות. ביום ראשון בוועדת הכלכלה יש דיון בנושא הזה. אנחנו בעד להחזיר את התאגידים למשק סגור ברשויות המקומיות. לא יעלה על הדעת שתאגידי מים, לדוגמה אצלי, קונים רכב בלי מכרז ב-150 אלף שקל מסוחר רכב, ללא מכרז, ואין רכב, ואף אחד לא עושה עם זה כלום. זה דוגמה קלאסית. כספי ציבור מבוזבזים על מנגנונים מנופחים בצורה מחרידה. אתה מכיר גם היטב את הג'ובים הפוליטיים, את כל מה שאנחנו חושפים כאן כבר 4 שנים, נתקל בזה? אני יכול לומר לך שלדוגמה יש מינויים שנעשו למנכ״ל. לקחו מישהו, אמרו יהיה מנכ״ל. לקחו אותו ועשו אותו מנכ״ל. זה לא עבר ועדת מכרזים. הרגולטור בכלל לא רוצה להתעסק עם זה, הוא אישר את זה. לקחו מישהו שהוא בעצם אדם פוליטי, שמו אותו כמנכ״ל. והוא מחויב למי ששם אותו, לא לרשות. שהיא חלק אינטגרלי מתוך הדירקטוריון. מעבירים עכשיו 5 מיליון שקל בדירקטוריון של מי יבנה, מבלי לתת הדעת. יום שישי החליטו את ההחלטה, יום שבת החליטו להעביר את הכסף, אין דיון בדירקטוריון, אין דירקטוריון בכלל. הממונה לתאגידים שהוא הרגולטור צריך לתת הדעת, הוא באשר את זה. 5 מיליון שקל למטש, כי יש בעיות במטש. מישהו בכלל... חושב שכספי ציבור ככה מתגלגלים. אם אני הייתי עושה את זה, כבר מזמן הייתי מבקר בלהב 433. אבל לתאגידי המים אף אחד לא נותן דין וחשבון. הם לא עושים חשבון לאף אחד. ויותר חמור, התושבים. הפגיעה באיכות הטיפול בתושבים היא קטסטרופה. יש לי פה תושבים זועמים ובצדק, ואני עומד מאחרי כל מילה שלהם. נזילות סמויות, צריכה משותפת אצלכם, זה אפילו... לא, עכשיו יש לכם סיפור חדש. חשבון כפול. מחייבים חשבון כפול. זה טעות. בוא נראה את זה על המסך, כן? אבל זה לא אחד ולא שניים. ויותר חמור מזה, שכשאתה בא ואתה מעלה את הדברים, אתה, מה אומרים לך? אנחנו אישות משפטית נפרדת. מה זה אישות משפטית נפרדת? אני בעצם כרשות לא מסוגל לעמוד מול התאגיד ולהגיד לו, תעשה א' או ב' או ג', כי אסור להתעסק בתשתיות המים. פשוט שיטת מצליח של חשבונות כפולים, אנחנו רואים את זה, זה מדהים. מטורף, אנחנו מודים לך. תודה רבה. תודה רבה לך על ה...